היי וברוכים הבאים לבלוגמס יום 2. אז אני לא צילמתי הרבה היום, אז אני אחבר את זה ליום אחרי בטח, ונראה לי שכל שבוע זה אולי יחובר, שזה יום ולוגמס 2, 3, 4 ו5, שזה כל השבוע, ואז כבר בחופש בטח אני אעשה יותר, אז אני אצלם לכם ימים נפרדים. אז הייתי בקניון, זה היה האוטפיט שלי, אז זה סוודר כזה, הכל פה חדש, אז אני אראה לכם, זה כמו חול כזה, סוודר כזה שרשום עליו ניו יורק עם ציור כזה מפוקס, ג'קט ג'ינס כהה כזה גם מפוקס, ג'ינס גבוה מחנות שאני לא זוכרת איך קוראים לה. אז עכשיו חזרתי מהקניון, קניתי כמה דברים. אז אני קניתי במשבר תוכן, הייתי צריכה קונסילר חדש, כי הקונסילר שלי של מייבלין עם הספוגית נראה לכם עוד שנייה, הוא כבר חצי ממנו נגמר, אז קניתי כמו של קרינה נתנה לי עצה, קניתי את הקונסילר הזה, קניתי את הקונסילר הזה של מייבלין במספר 01, בא לראות את הפוקוס פה, לא יהיה פוקוס. אז זה הקונסילר של מייבלין, וקניתי עוד כמה דברים. אז תרדם הזה 24 שעות של מייבלין בצבע 260, לא נראה לי יש פוקוס, 260 זה המספר, שזה צבע דפה, וגם את המספר 260 פעמיים, שזה צבע, זה צבע כזה כהה סגול, ממש חורבי. ואת המאסקרה הזאת, איך קוראים לה? The Colossal Go Extreme Leather Black, ככה היא נראית, מאריזה יפה, כמו של מייבלין רגיל. זה על ה-117, וזה על ה-115, וזה על ה-115, וזה על ה-85, והיה להם מבצע של 60% הנחה ועוד 8% הנחה, זה יצא יותר מחצי אחוז, יותר מ-50% הנחה, זה יצא 68% הנחה. אז קניתי את כל אלה, אז אני ממש רוצה לבדוק את הקונסילר הזה, כי קרינה ממש אוהבת אותו, אז בואו נראה איך זה אצלה, איך זה אצלי. אז אני אומרת לכם שנראה לכם את הקונסילר של מייבלין עם הספוגית, ככה הוא נראה כבר, כאילו ככה הוא נראה, ותסתכלו, אני איתו 3 חודשים בערך, וכבר יותר מחצי נגמר, ובגלל שזה מוצר מחול, אז אני ידעתי לקנות 2, כי ידעתי שאני בטח יואב אותו וזה ייגמר לי, כדי שיהיה לי כבר אקסטרה, אבל לא קניתי בסוף 2, קניתי 1. כמו שחשבתי, כבר נגמר יותר מחצי, כי אני משתמשת בו ממש כל יום, אז קניתי את זה שהוא יחליף אותו עוד איזה בטח חודש או כמה שבועות. אז כבר קניתי עכשיו בגלל ההנחה. וזהו בתכלס, עכשיו כבר 7:15 בערב, הרגע חזרתי מהקניון כמו שאמרתי. זהו, היום הוולוג יהיה טיפה כזה לא ממש קצר. בוולוגמס יום אחד אני עשיתי לכם ולוג של 2 דקות, זה היה כזה מין הסבר על וולוגמס של השנה, איך זה יהיה וזה, כי גם ככה לא היה לי הרבה מה לעשות באותו יום, אז לא רציתי לעשות את זה בנפרד לוולוגמס, עשיתי את זה בתור וולוגמס יום אחד. אז כן, אז תרשמו לי בתגובות, שכחתי לשאול אתכם, תרשמו לי בתגובות איך, אם אתם תאהבו את הקטע שאני בעצם אחבר כמה ימים, שזה יראה יותר ארוך, או שאתן מעדיפות שאני אעשה בנפרד אבל 2 דקות כל יום, כי אני חושבת שאני מעדיפה לחבר, כי זה יותר נוח בשבילי להעלאה, וגם יותר מעניין בשביל הזמן. ואני נזכרתי שאני לא העליתי סרטון, אז אני צריכה לעלות סרטון עכשיו. אז זהו נראה לי להיום, אני חושבת שזה שאני אפסיק, וזהו, נתראה בוולוגמס הבא מחר, ביי. היי וברוכים הבאים לבלוגמס יום 4. אז היום יום שישי, השעה כבר 1,
כן, אין לי ממש מצלם ולוג, אני בטח אחבר את היומיים האלה ועוד בטח את מחר או משהו כזה, ואז אני כבר, יהיה כבר חופש חנוכה, ושם אני כבר בטח אעשה יותר דברים, ואני אצלם לכם ימים בנפרד, בגלל שזה יהיה יותר ארוך. אז עכשיו אני עושה לק, אז החלטתי לצלם לכם, אז כאילו עכשיו הציפורניים שלי בלי לק, אני על המחשב הולכת לראות סרטון, זה נראה לי, זה הכי נוח בשבילי לראות סרטון ובאותו הזמן לעשות לק, אז אני עושה את הלק הזה מטופ 10, שאגב, לקים של טופ 10 ממש ממש טובים, יש לי כבר 3 לקים שלהם, שקיבלתי את כולם במתנה, אבל אני הייתי קונה לגמרי לבד גם, אז יש לי את הלק הכחול הזה שזה צבע 97, מספר 97, אוקיי, זה לא עושה פוקוס, אז אני הולכת לשים אותו כי זה נראה לי כזה יותר חורפי, כחול כהה, ואת הלק השקוף של קרליין שהוא בסדר, אין לי בעיה איתו, אז אין לי בעיה. ועל המסך שלי יש את התמונה הזאת שזה מהמם, אבל כבר חורף, אז אני הולכת לשנות את זה. תרשמו לי בתגובות אם יש לכם מחשב, איזה תמונת מסך יש לכם לכבוד החורף ודצמבר. וזהו, בינתיים אני לא יודעת אם אני אמשיך לצלם לכם, כי אני הולכת לאנשהו אחרי זה ב3, אבל אני לא אצלם לכם שם. אבל אני אראה לכם אולי איך אני לבושה, לא יהיה לי זמן. כן, בעצם זהו, אז זה גם יהיה יום של ולוג של איזה 2 דקות שאני לא מדברת, אבל אני אראה לכם עוד שנייה איך הלק הזה יצא, וזהו, נתראה בהמשך, ביי. אוקיי, אז אני חזרתי עכשיו, ונזכרתי שרציתי להראות לכם איך אני התלבשתי. אז עכשיו 16 מעלות בחוץ, כשחזרנו וראינו, אז 16 מעלות בחוץ. אגב, הלק, עשיתי לק כחול, והוא לא כזה מתאים ללוק שלי, אז תתעלמו, אבל אני חושבת שאני אמחק אותו, ואני אשים לק שחור, כי לק שחור יותר מתאים, אז כי התלבטתי בין לק כחול כהה לשחור, אז ולקחתי את הכחול, אבל הוא לא כזה מתאים להכל, אז אני החלטתי שאני בטח אחליף אותו הערב או מחר לשחור. אז כן, תתאמו מקרינה שלוקחת משהו מהארון מאחורה במראה אח שתשאירו אותך. שנייה, נשים פה את הפנס הזה. אוקיי, אז מה שלבשתי זה סוודר כזה עם לבבות שחורים מסינד איי בחול. זה כזה דק עם השרשרת הזאת של הפס שראיתי לכם בחול. זה בדיוק העונה הזאת, לקחת את זה מין סוודר דק ומשהו חמים מלמעלה. אז לבשתי את הסוודר המהמם הרך שיש ביותר בעולם שלי מברלין, קרינה מריס רוסים, שהוא ממש ממש רך מבחוץ ומבפנים, ויש לו קפוצ'ון שהוא ממש רך, ממש רך, אז זה ממש שווה ונעים על הגוף הזה. אז לבשתי אותו מעל שזה בדיוק, וג'ינס היי וייסטית, כאילו ג'ינס גבוה שחור וגרביים של נמרוד, אבל אף אחד לא רואה את זה כי לבשתי בנעליים את הנעליים האלה מ-H&M, שזה נראה לי הנעליים הכי טובות שקניתי עד היום, כאילו 5 יורו לדבר כזה שהוא לא נרטב שום דבר, אז זה מה שלבשתי למטה. עכשיו שמים את זה בתוך הארון. וזהו, תחשתי, מראיתי לכם, עכשיו שלי פזור, אבל שמתי עכשיו קוקו. זהו, אז השעה עכשיו 6:10, חזרתי. רציתי לראות לכם שעשיתי לק, ואני חושבת שאני בטח, ככה אני מסדרת את הלקים שלי, פה. אז לקחתי את הלק הזה מטופ שראיתי לכם, ואני חושבת לקחת את הלק השחור הזה של לייף. או אולי לשים את זה, אני לא יודעת. אז נראה, ואני אשים את זה כמובן עם הטופ הזה של קרליין. אם אתם רוצות לראות קולקשן של לקים, תרשמו לי, למרות שאני לא יודעת ממש כאילו, אם זה מעניין אתכם, אותי סרטונים כאלה פחות מעניינים, כאילו של קולקשן של לקים, כי אין לי ממש מה לחפור על כל לק, פשוט להראות לכם איך אני אולי מסדרת אותם. אני מסדרת אותם בחצי עיגול כזה, מין צבעים, כאילו מהשקוף לשחור, ככה זה יצא. זה כאילו שמנת, לבן, תכלת, כחול, נץ סגול וכחול, ומאחורה יש הרבה ורודים.
זהו, השלוש לקים שלי מטופ 10 אלה שניהם ועוד הוורוד הזה, שבינתיים אני מתה על שלושתם. כאילו, אני רוצה לראות לכם משהו שאולי יהיה שימושי. אז קודם כל, תגידו לי אם גם אצלכם זה מה שקורה ללק אחרי כמה חודשים, וגם אצל אסי כאילו. פחות אהבתי כאילו לק של 50 שקל ושל 10 שקל, בסדר, אבל לק של אסי זה לא נראה לי מתאים. קיצר, זה דופ מושלם לאסי, אותו צבע בדיוק על הציפורן, הצבע מינט קנדי אפל, שזה מספר 99, והצבע 70 של טופ 10, רק שזה עולה 10 שקל וזה עולה 50 שקל, וזה אפילו יותר מיד ומתייבש הרבה יותר מהר. אולי ההבדל היחידי שבאסי המברשת טיפה יותר שטוחה, אז כאילו ממש על כל הציפורן על פעם אחת, ובטופ 10 זה מברשת סטנדרטית דקה יותר, אז אולי בשביל זה אני משלמת עוד 30 שקל בשביל הלקים שלהם, אבל בתכלס לא הייתי מציעה לכם לקנות לקים של אסי, לא הרבה יותר טובים בשום דבר מלקים של ג'ייד לייף, טופ 10, כאילו פשוט בשביל לקנות את המותג אסי קניתי פעם אחת, ואני כבר מציעה לכם שלא. אבל כן, זהו, אז ניסיתי להאריך את הוולוג הזה בינתיים. זהו, אז בינתיים אני מפסיקה את הוולוג, ואז נמשיך אם יהיה עוד משהו מעניין, אז ביי. ברוכים הבאים לוולוג יום 9! אז היום זה יום רביעי, ואנחנו נוסעים לפתח תקווה, ונראה, כי יש שם חנויות ודברים כאלה, אז נראה מה נקנה שם. אז אני אראה לכם את האוטפיט שלי. אז אני לובשת סריג כזה מגולף, אני חושבת, כזה בצבעים פסטל, ומאחור זה טיפה יותר ארוך, אני ממש אוהבת את הסוודר הזה. ג'ינס גבוה מחנות שאני לא זוכרת מאיפה היא, שיער פזור, איפור, משהו די נורמלי כזה, שיער פזור, ובנעליים בטח יהיו מגפונים. עכשיו אני רק אשים עגילים, אני חושבת אולי אני אעשה מחליק, אני לא אספיק בטח, השיער שלי גם ככה חלק. אני אשים מעל ג'קט ג'ינס של פוקס או ג'קט אור, אני לא בטוחה, וזהו, יאללה בואו נלך. אז חזרנו, רציתי להראות לכם מה קניתי. אז במקום שקוראים לו שגעת בגדי אופנה, שזה מקום עם בגדים יחסית גדולים ומעממים, קניתי שמלה כזאת שחורה שהיא כזה עם תפרים כאלה, מקווה שתוכלו לראות. היא עלתה לי רק 30 שקל, שזה משהו כאילו לא יומן, והיא דווקא די איכותית. בעצם למעלה יש רק כאלה שתי רצועות כאלה, וזה פשוט ישר ככה, והייתה לי מזמן שמלה כזאת וממש אהבתי אותה, אז החלטתי לקנות אותה גם. קנינו, אם אתם לא יודעות, יש לי חתונה, אז קנינו לה סוודר כזה, אנחנו נראות מפה, סוודר כזה, שזה ממש חמוד, וזהו, אז נראה לי שזה הכל היום. אולי אנחנו נלך בערב לראות משחקי הרעב, כי אנחנו כבר שבועיים מנסות לראות את זה, אז כן, מול שמש, לא רואים טוב, אז זהו, יאללה, נתראה בפעם הבאה, ביי!